אם אדם, הוא כבר שנייה לפני הישועה שלו, עוד תפילה אחת הוא מקבל ישועה, ודווקא שם הוא נובל. תגיד, אתה רציני? חייב לספר לכם סיפור. חייב לספר לכם סיפור עם שני הרוסים האלה, הרבה זמן לא סיפרנו אותו, אנחנו מתקרבים גם לפסח, זה קצת מתאים לאזור, אז אני אספר לכם איזה משהו. מספרים, שפעם היה איזה שני רוסים. אחד אומר לשני, גריגורי, אתה יודעת? אני כבר לא אכלת כמה ימים. אז הוא אומר לו, ומה אתה חושבת, אני כן אכלת? גם אני לא אכלת. אכלת אותה. מה עושים? הוא אומר לו, אתה לא יודעת. הוא אומר לו, מה קרה? עוד מעט יש חג של יהודים. הוא אומר לו, נו, זה קוראים איזה פסח. הוא אומר לו, מה זה פסח? הוא אומר לו, שמה יש מלא בשר, מלא אוכל. אתה לא מבין כמה יין שותים בלילה הזה, חבל לך על הזמן. יין? הדלק לו העיניים. יין. אומר לו, יין הוא שובח. מה עושים? איך נכנסת שמה? אומר לו, אל תדאג, בוא איתי. קנה לו כיפה, אמר לו, אל תיתן לזקן. אל תגלה, תשאיר אותו. שאיר אותו כאן לפני פסח, נהיה לו זקן, נראה כמו איזה חצי אדמו. ליל הסדר הם מכסים לבית הכנסת, הוא אומר לו, מה שאתה רואה שאני עושה, תעשה אחריי. הוא יושב לידו, כאילו מחזיקים את השידור שהתפילה, גם הם מחזיקים, עושים ככה. הגבאי רואה שני אנשים, אומרים, חדשים? חדשה, חדשה. איפה אתם עושים ליל הסדר? לא יודעת. שתיכם לא יודעים איפה עושים, לא. עם כיפה, או עם זקן. מי רוצה לארח את היהודים האלה? אחד, עשיר אחד גדול לקח את אחד, השני לקח את השני, לא לקחו אותם, חשבו שילכו ביחד. הוא אומר לו באוזן, גרגורי, שים לב טוב, שב, תעשה מה שאומרים לך, אל תזוז, יש הרבה אוכל. וואלה, גרגורי מגיע לדירה, מחכה לאוכל. קדש ורחץ, קרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא, מצא, שרים. טוב, יאללה, שרים, נראות מתוכן. הוא רואה בקבוק יין על השולחן, מלא בקבוקים, מלסה, נותנים כל השולחן בקבוקים, מלא כוסות. טבח שהוא מוכן לשים את כולם בפה מקחת. תן אשתו! כל היין, שטבח שמולד. קדש, בעל הבית מוזג לו יין, הוא מסתכל, אומר, שתבר שיעור. הביאו לו כוס של חזוניש. אמר, חבל שלא הביאו לו כוס של החפץ חיים. הביאו לו כוס. בעל הבית עושה קידוש, לא מבין מה הוא אומר. אף פעם לא דיברתי עם היין לפני ששתיתי אותו. לא יודע מה הוא אומר לו שם, מדבר עם הכוס. אלא, נו, הוא מחזיק, מחזיק, מחזיק. הוא אמר לו, תעשה כמו כולם, הוא לא רוצה. פתאום ישים את הכוס בפה. פעם עשיתי חופה באיזה מקום, גם כן היו שם. היו שם רוסים, נתנו להם לעלות לברך שבע ברכות, לא דעתי, אני אגיד לכם. אז הוא עשה ככה, סברה מרנן, בורא פרי הגפן, שתה לי את היין. שבע ברכות, הוא התחלנו, הוא אומר לי, לא שותה, אמרתי, לא שותה, עוף מפה. צריך לשתות לי את היין. טוב, קדש, הוא תופס את הכוס, ולא נהג קיבל קרבנה. הוא רחץ, נוטלים ידיים, הוא אמר לו דרך ששוטפים ידיים הם אוכלים. זה מבסוט, אוכל, נוטל ידיים, חוזר, חכה, שיביאו לו איזה פיטה. הוא מוציא לו חתיכת כרפס, עלי ירוק, ארגון עלי ירוק, הוא עלה לניידת, כך אח שלי. זה מה שאוכלים פה, מה זה, אנחנו צווים. טובלים את זה בחומץ, אני לא מספיק, הוא לא יודע מה זה, טובלים. שם בפה. הוא לא יודע אם להמשיך ללעוס או לא. הוא עושה לו, אוכל! גמר את זה, קדש ורחץ, קרפס! יחץ, יחץ. הנה הם מרימים את שתי הדיקטים הגדולים. שם שתי מצות כאלה נראים כמו צלחת של לוויין. הוא מרים, שובר אותם, הוא עושה ככה, הוא מחזיר את זה ומחסה את זה. עכשיו זה מביא לי, הוא לא מביא לו כלום. מגיד! מגיד! התחילו לדבר דברי תורה על ההגדה. הוא יושב ככה, שעה, שעה וחצי, שעתיים, יצא לו המעיים. נו! הוא לא יודע מה לעשות, הוא רעב, הבטן שלו שלושה ימים, הוא שומע בפנים בתוך הבטן שלו. הכל זה. תן לי לאכול! אבל לא יכול לדבר.
טוב, תמתין. חבר שלי אמר לחכות. מחכה. מחכה. רבותיי, גמרו את האגדה. נגמר האגדה. קדש ורחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רוחצה. עוד פעם נוטלים ידיים. הפעם זה כבר הזקת אמת. נוטלים ידיים, וואלה, הביאו לו מצה. על הבית אומר לו, אתה שומע? זה לוקחים. זה צריך לאכול בשבע וחצי דקות בשכיבה על צד שמאל. עושה ככה, שתיחנק מהר. זה גם יבש בלי מים, ועל הצד אתה נחנק בטוח. אם לא תמות, אנחנו נכניס לך את זה כמו שבמכונת בשר, מכניסים את המקל הזה ככה, נעשה לך שתמות. זה אומר, וואלה, הביאו לו. אמרנו, מים, מים. אין מים, תחנק לבד. תחנק בשקט. טוב, גמר לאכול, גם את המצה, אמר, וואלה. מרגיש בפנים עכשיו היין והמצה, נהיו חברותה. נהיה לו יציקה בפנים. בואי נה, מתי זה קצת בשר, קצת משהו, אין? מוציא מצה מרור. עכשיו, מרור זה לא מרור שלנו. המרור שלנו, זה, מה זה, מביאים לנו עכשיו חסה. זה מתוק, זה נעים. יש חריין של האשכנזים. מי שיודע מה זה חריין, זה, קוראים לזה בעברית פצצת אטום. מי שאוכל את זה, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, עוד אותו היום הוא יהיה בעולם הבא. אותו יום יקחו אותו. המשנה ברורה כותב, אני עכשיו לא צוחק. מי שאוכל את זה בלי לרסק את זה בריב אייזן, אתם יודעים מה זה ריב אייזן? פומפיה. מי שאוכל את זה בלי לרסק את זה פומפיה ולהמתין, לתת לזה להתעדות מהעדים של החריפות שיש לו בפנים, זה סכנת נפשות. אשכנזים משאירים את זה פתוח, בשביל שיתעדה. אומר, מי שאוכל את זה שלם, יכול למות. כך כותב המשנה ברורה, יכול למות. אסור לאכול את זה. בקיצור, הביאו לו עכשיו חזרת. חזרת. אמרו לו, זה צריך לאכול כזית, כזית. אז הוא אמר, למה כזית? למה לא כמו... אמרו, ראו שהוא לקח הרבה, אמרו, שטבח שמו לאט, זה אחד המחמירים, שהוא חזונית שהוא לקח. ההוא לוקח, בואנה, אני מת בא להכניס משהו לבטן. פתאום הוא מרגיש, העיניים שלי יוצאות החוצה. הייתם פעם את הפנסים של מעץ שעושים ככה העיניים שלו. מי שאכל את זה פעם יודע, רבותיי, זה לא כמו חריף רגיל, זה חריף אחר לגמרי, זה חריף כימיקלי כזה, זה כמו שאתה אכלת עכשיו גז, אתה מרגיש שזה עולה לך לעיניים, איך אמר פעם רב אחד, אני שונא את היין. אמרו לו למה? אמר, הוא לא נאמן בשליחותו, אני מוריד אותו לבטן, הוא עולה לי לראש. גם זה, אכל אותו, הוא מרגיש את העיניים שלו, את האוזניים, הכל בוער. הוא קם מהשולחן, זהו, הוא לא יאכל יותר, קם מהשולחן, אמר לו, לא יכול, חריף לי, שב! שב, שב. גמר לאכול, אמר רגע, אמר לו בלבית, תמתין שנייה רגע. קורך, קורך, צדי חובה. מה זה קורך? מצא עם חרוס, עם החזרת. שאם תחנק, תחנק עם שריפה, שריפה וחנק ביחד, עוד מעט נעשה גם סקילה והרג והכל יהיה בטוח, אל תדאג. אותי לא נותנים לו את זה, הוא... אני לא יכול יותר, בעט בשולחן, רץ לדלת, ברח. אני תופסת אותו בבוקר, חתיכות עושה אותו. הוא אומר, זה עבד עליי, הביא אותי, לאן הביא אותי? מה הביאו לי לאכול? הרגו אותי. הרגו אותי, לא יכול לחיות. הוא יושב כל הלילה רק חכות להוא שיחזור. חריף לו, שורף לו, הוא באמת לישון, אבל הוא לא ישן, הוא חכה שהוא יבוא לדפוק לו בקבוק בתוך הראש. לפתוח לו את המוח. איפה הוא? חכה שהוא יגיע. רבותיי, פתאום מגיע הוא, שר, שורג, מבסוט, אחרי יין, אחרי אוכל, הבטן שלו זזה, לצדדים, לצדדים קטני, הכל זז. אימח שמך, הורגת אותך, לילה, איזה. תומתם, מה יש לך? מה לא טוב? מה אתה דפוק? לא אכלת? אכלת? אכלת אותי מבפנים. הולכת למות, בטן שלי זז. הוא אומר לו, מה קרה? מה, לא אכלת? איזה אכלת? איפה אכלת? אכלת מה אכלת? אכלת חצץ? הולך למות. מה אתה צוחק עליי? אומר לו, תגיד לי, אני טומטן, תספר לי מה היה. בהתחלה באת, הביאו כוס יין, שתית.
ولا يا توب ولا خاك اخي بيوخد خد علي كيمات نكنكتا המשכנה, הם סיפרו סיפורים, לא הביאו לאכול. אחר כך הביאו לי כזה משהו, מה שנדלקת, ואחרי זה נשרפת. הלכתי למות, ואחרי זה הביאו לי את זה גם עם... תגיד לי, אומר לו יום טומטם, ומה אחר כך? אומר לו, תראה, כדי שורחץ, קרפס היית, יחץ היית, מרור היית, מגיד, כרחי שוחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רוחצה. מרור, קורך הכל היית. עכשיו ברחת המטומטם, בדיוק הגיע האוכל, שולחן עורך, טומטם, עברת את כל הסבל, עד שהגיע האוכל, ברחת, מטומטמת. אין לך שכל. אם היית מבין קצת, היית מבין שבדיוק אחרי המחי מר, אחרי המרור בא הכורך. אחרי הבא שולחן עורך. רבותיי, תזכרו, אחרי מרור, בא שולחן עורך. מרור קורך, מגיע שולחן עורך. אמרו פעם, בשם החסידות, אמרו, מי שמרור קורך, הוא קורך את המרירות שלו, הוא קורך אותה באהבת השם, הוא קורך אותה באמונה, יגיע אל השולחן עורך. אבל מה קורה? דווקא במרור קורך הוא בורח, הטיפש. טמבל, עוד שנייה היית אוכל, אכלת כבר את כל המרורות, כבר עברת את הכל, עכשיו אתה בורח, אין לך שכל. מרור קורך, שולחן עורך. תזכור, אבל אחרי זה יש גם צפון וגם ברך. יש צפון גם לעולם הבא, זה לא יגמר פה. אתה תקבל פה, זה רק... זה חיטים צי כדרך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. אבל צפון ברך, הלל. הלל גדול יהיה לעתיד לבוא. ונרצה האדם הזה לבואו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחי מכאן. כשאנחנו נדע... לטובתי נשברה רגל פרתי, שאנחנו נדע שכל מן דוד רחמנה לטב אביד, שאדנו נדע לתת אמון בקדוש ברוך הוא, אמון בסובב אותנו, אמון בעצמנו, לדעת, לדעת, רבותיי, לדעת את זה בידיעה ברורה, להכניס את זה לתוך המוח. אדם צריך לשכנע את עצמו, אני מסוגל, אני יכול, אני מסוגל, אני יכול, אני מסוגל, אני יכול. יש אנשים פותרים את עצמם, אני לא מסוגל לקום בבוקר. קברת את עצמך. מסוגל לקום בבוקר. אני אעשה את זה. אני אקום. תראה שאתה תקום. אתה לא תאמין, רבותיי, מילים, מילים, שאתה אומר לעצמך, פועלות, לא יעזור לאף אחד. אבל מי שאומר לעצמו, אני לא מסוגל, אז הוא לא יהיה מסוגל, אתה צודק. אתה תאמין בזה? שאתה לא מסוגל, אתה לא תהיה מסוגל.